זו הייתה החתונה המושלמת, חשבו המוזמנים. החתן אורפיוס, המשורר והמוזיקאי הגדול ביותר, הכלה אורידיסי, נימפת עץ. כולם ראו שהזוג היה מאוהב לגמרי. פתאום אורידיסי כשלה ונפלה על האדמה. עד שאורפיוס הגיע לצידה, היא מתה, והנחש שהקיש אותה זכה לרחק לתוך העשב. אחרי הלוויית אורידיסי, אורפיוס היה אפוף בעצב שעולם האנושות לא הצליח להכיל. אז הוא החליט לצאת למסע לעולם המתים, מקום אליו אף יצור חי מעולם לא הגיע, כדי להציל את אהובתו. כשאורפיוס הגיע לשערי העולם התחתון, הוא התחיל לפרוט על הנבל שלו. המוזיקה הייתה כל כך יפה שסרברוס, הכלב בעל 3 הראשים ששמר על המתים, נשכב כשאורפיוס עבר. חרון, קפטן המעבורת שגבה כסף מהמתים על העברתם את הנער סטיקס, כל כך התרגש מהמוזיקה שהוא העביר את אורפיוס בחינם. כשאורפיוס נכנס לארמון היידיס ופרספוני, מלך ומלכת המתים, הוא החל לשיר. הוא שר על אהבתו לאורידיסי ואמר שהיא נלקחה ממנו מוקדם מדי. היום יגיע בו היא, כמו כל היצורים החיים, ישכנו בארץ המתים לעד. אז האם היידיס יעניק לה רק עוד כמה שנים על כדור הארץ? ברגע שאורפיוס סיים, כל הגיהנום נדם. סיזיפוס כבר לא גלגל את הסלע במעלה הגבעה, טנטלוס לא ניסה להגיע למים אותם לעולם לא ישתה. אפילו הפוריות, אלות הזעם והנקמה, בכו. היידיס ופרסיפוני העניקו לאורפיוס את בקשתו, אבל בתנאי אחד. כשהוא יעלה חזרה מעולם המתים, אסור לו להביט לאחור כדי לראות אם אורידיסי עוקבת אחריו. אם הוא יעשה זאת, היא תחזור לארץ המתים לעד. אורפיוס החל את הטיפוס. עם כל צעד הוא דאג יותר ויותר עם אורידיסי מאחוריו. הוא לא שמע כלום, היכן היו צעדיה? לבסוף, ממש לפני שצעד מחוץ לעולם המתים ולאור היום, הוא נכנע לפיתוי. אורפיוס ניסה לפנות לעולם המתים, אבל הכניסה נמנעה ממנו. מופרד מאורידיסי, אורפיוס נשבע לעולם לא לאהוב אישה אחרת. במקום, הוא ישב בחורשת עצים ושר שירים על אוהבים. גנימד, הילד היפהפה, אותו זהוס מינה לנושא המשקאות של האלים, מיירה, שאהבה את אביה ונענשה על כך, ופיגמליון, שגילף את האישה המושלמת שלו משנהב, ואז התפלל לוינוס עד שהתעוררה לחיים. והייתה וינוס עצמה, שדוניס היפהפה שלה נהרג על ידי חזיר בר. זה היה כאילו אהבתו ואובדנו של אורפיוס עצמו אפשרו לו לראות לתוך הלבבות של אלים ואנשים בכל מקום. לכמה, עם זאת, השירה לא הספיקה. קבוצה של נשים פראיות שנקראות מינדס לא יכלה לסבול את המחשבה שמשורר ששר כל כך יפה על אהבה לא יאהב אותן. הקנאה שלהן דחפה אותן לשיגעון והן השמידו את אורפיוס המסכן. הציפורים, הזמרות של הטבע, התאבלו על אורפיוס, כך גם הנערות שיצרו מוזיקה בזמן שביעבעו. העולם איבד 2 נשמות גדולות. אורפיוס ואורידיסי אהבו אחד את השני כל כך שכשהם נפרדו, אורפיוס הבין את הכאב והשמחה של אוהבים בכל מקום. וצורת אומנות חדשה נולדה, שיר האהבה. בעוד העולם בכה, אורפיוס מצא שלווה ואת החצי השני שלו בעולם התחתון. שם עד היום הוא צועד עם אורידיסי לאורך נהר הסטיקס. לפעמים הם צועדים אחד ליד השני, לפעמים היא מקדימה ולפעמים הוא מוביל. פונה לאחור להביט בה כמה שהוא רוצה. אם למדתם משהו מהסרטון הזה, שתפו אותו עם מישהו, הסקרנות מדבקת.